כבר מן ההתחלה, ישראל הייתה משהו שצריך להרכיב. החלום הציוני נראה כמו פאזל של מיליון חלקים. זה היה קשה, אבל התחברנו. הרכבנו מדינה. היום המדינה בסכנה. אנחנו צופים בחדשות ושומעים רק מילים מפלגות וכואבות. הגיע הזמן לעצור את זה. הגיע הזמן שנשמיע את הקול שלנו. קול של עם שנלחם כדי להתחבר, ועכשיו נלחם כדי לא להתפורר. הגיע הזמן שנזכיר, למרות המחלוקות, כולנו חלק מישראל. בבחירות הקרובות בוחרים במי שמחבר בינינו. שמים את ישראל במרכז. דרכנו.